24-15 למוריה, קהילות ישראל תפארת הלבן, שאנחנו 2 דקות ו10 שניות. למה הזמן לא זז? הזמן זז. עכשיו בוטמן יעשה לחפור על משה כהן, מוציא זה לשטרק מול מנו, קצר מדי, יגיע לנקרי על הריבאונד. יגיע לנקרי, נשאיר את זה לשמר, שמר לשלוש! בחוץ, מנו על הריבאונד. מנו חופר על בוטמן, בחוץ. נדב כהן על הריבאונד, נותן את זה לליאור פרידמן. פרידמן למסירה אחורית, מנו, כבר אמרנו לכם. איזה אסיסט גדול, אבל משה כהן כמו טירון. מחטיא. עכשיו שטרק יוצא קדימה. הרץ להגיב לבד לשלוש. בחוץ. של מוריה, קהילות ישראל. מחאות של תפארת הלבנון לא עוזרות. השופט איתן בהחלטתו. רש"י מאייר מוליך את ההתקפה. שמר מקבל. עבירה של בוטמן על מנו. אלנקרי מול נדב כהן. מוציא את זה לרש"י מאייר. 8 שניות. מנו מקבל, עולה על בוטמן בחוץ. מנו על הריבאונד, מנו היום בעבודה גדולה. אלנקרי עולה, יופי של סל! שנה שעברה אלנקרי היה בקבוצה מאוד חלשה, משכן ישראל נועם. השנה הוא בקבוצה קצת יותר טובה, אנחנו רואים ממנו ניצוצות של כדורסל. זגורי עוברת בחסימה. השופט שורק לעבירה של רש"י מאייר. רש"י מאייר אומנם נפגע במהלך, אבל השופט שורק לעבירה שלו. עבירה רביעית קבוצתית של קהילות ישראל מוריה ברבע הזה. נדב כהן נותן את הכדור לזגורי. זגורי מנסה להכניס לשטרק, שטרק חופר, קולע. סוף סוף יונתן שטרק. 24 שניות האחרונות של המחצית הראשונה. שמר כהן מוליך את ההתקפה. שמר כהן מול אוהד סגור. רש"י מאייר מיואש מזה שהוא לא מקבל משמר את הכדור. הוא עדיין על המותניים. עבירה של אוהד סגור. עבירה שנייה קבוצתית של תפארת הלבנון ברבע הזה. 10 שניות האחרונות של המחצית הראשונה. כדור רוצה להגיע לכיוון נדב כהן. הוא עושה לתקוף מהר את הסל. שלשה של מנו. השופט נותן לו עבירה. ונותן טכנית למאמן. מנו, זה לא מנו ג'נובילי, זה מנו גורגוב. במשחק מצוין. סוחט עבירה לשלוש, תפארת הלבנון מאוד עצבניים. המאמן שלהם מקבל טכנית. מנו גורגוב, זאת הראשונה. קולע. זריקה שנייה של מנו גורגוב. מנו גורגוב עד עכשיו עם 2-2 מהקו. זריקה שלישית של מנו גורגוב. גם זה נכנס. בלי פאול אומרים במוריה קהילות ישראל. שטרק נותן את זה לכהן, הכדור שלשת התאבדות, הכדור בחוץ, כמה מחצית השנה, 29-17 לקהילות ישראל. מי היה מאמין?